אני בוחן את האנשים פה. עוד לא התחיל. אז כן, אני נכנס לפה ראשון. כן אחי, אין לי די אוויר לנשום, אבל עדיין זורם, כי רוצה תמיד לזרום. זה לא משנה, נשאר תמיד הסמוראי האחרון, כי מי יכול לזרום כמוני? אז בוא תגיד, בא לפה עם הפלור שזורם בבריד, כי כמו שאני זורם, אף אחד פה לא. זה לא משנה, מדבר על הביט, משנה פה את הטמפו, כי הטמפו אני פה וגם כולם. זה לא משנה, אז תסביר לי הבן אדם, איפה נמש? הנה מגיע פה המלך, האוזו על התומר, תקרא פה את הברך. תקווה ואמונה באחוזים האפסיים שלהם. היום אני גאה להיות כאן כאחד מהצאצאים שלהם. להאמין בתקווה זה המנון, זה מוטו, אבל לקנות פה בית נורמלי אתה צריך לזכות בלוטו, ואם יש לך אוטו או תוצאו הדלק יעלה. השנה הופך לעבריין, עשה טובה אל תתפלא, כי רוב הפשע כאן מזמן לא קשור לשום אגו, יותר קשור לרוצה לחיות וכסף אין לו, וזה בכלל לא משנה אם תימד תשקיע תתאמן, עדיין יכולים לומר לך קליש לפני שספיק לומר אמן. חושש לצאת בחוץ והוא יוצא רק עם סכין, מדינה שכל קטין סוחב דיק או עומד לדין, בשביל 1,000 שקל אין לו ברירה, ידקור וכלא מה אכפת לו, זה הופך אותו לגיבור, אלוקים ישמור. ארץ זבת חלב ודבש, שמתייקרים 50% כל פעם מחדש, אתה נואש, עד שאתה חש, אם כל המדינה ברחובות עוד יאכילו אותנו קש. אז הם לוקחים כל מה שאין, ומוסיפים לו יוקר. אתה כבר תקוותנו, רק חידה שכולת הסטופר. יש הרבה שעוד חוסרים, בשביל הדיס זה לא הקרופקר. כשסורבנו הכסף שווה את האוכל שאין מחר בבוקר. יוצא אל הרחוב את הטיצק, רוצה שינוי. בשביל 10% אתה צודק, בשביל השאר אתה לא שפוי, כי הם חושבים שאין כיסוי תכלס לשנות דעות ממשל זה הזוי. אז כדי לקלוט את המצב אני לא צריך שום מחאה, מספיק שקירי כבר בן אדם אחד מרוויח לשעה, ילד אחד זה 3,000 בגן בהסעה, וזה הרבה לפני לחם חלב קוטג' וחמאה. תרוץ מהר לבוס ותתחנן להעלאה, אבל גם אם תרוויח 10,000 המס יעשה לך הפתעה, אוכלים את הלב מסיבוקים בשעת פתחו פה מסבעה, עוד שיעור בחירה תעלים מיליונים למה מי רעה? מסתכלים שוב במראה אומרים נו לא נורא, העיקר שבמשק כל עמי אנחנו נמצאים בעם רעה. וואלה זה לא צורה למות על הגורה, זה לא שהממשלה רעה זה רק ההתראה, שלא יקרו פה דברים כאלה בשנה הבאה. ולכל אלה ששואלים תהיה איך כתבת את זה, בבית רחוב החדשות אני מקבל את ההשראה. את תמיכה מראשי המדינה, אז דמו נרחקה פשוט גדלה, ואת השם לישראל שינתה, והנה ארץ סמים ואלכוהול לילדים ב-13 בגיל 15 דוקרים למטה מצפה, השוק נגמר כבר מזמן, הכל ידוע יום שישי גברתי הבן שלך לא מוצלו, כי לנגד רצונו חייב ופולקה ושרח כמה שעות אחרי החדשות הבזון החופרת עותק על השולחן, על השלושה מקרה פציעה, שתיים הריגה ואחד סביר, כל מה שנדע זה שווה עיר שוב פגר שבשנות המצב לטוב תבוא תקום אוי, איך שאתה לא רוצה אחי, עכשיו אני שחק, אתה לא קולט אחי, עכשיו אני לא פורק, אני פשוט דופק בפריסטייל, זה מדה פאקינג ארטקור, אתה לא קולט אחי, זרימה של נייג'ל האדמו"ר אחי, אפילו לא קרוב אבל בכל זאת מחטיא, אתה לא קולט אחי, עכשיו מה אני עושה אחי, הנה הוא מטריף אחי, לפאקינג סשן כאן, אתה לא קולט אחי, מה אני עושה, זה העניין אחי, שוב תרף פה את כולם אחי, אתה לא קולט, צלם לי את השן אחי, עכשיו אני נותן זורם פה JRM אחי, על הטרק אתה לא קולט עכשיו כל מיני מילים אחי, והנה מתחילים. מי זה פאי יורד? את המילים כמו טילים, מפיל את המגדלים, ברסים לא עוזלים. מה אני יכול לומר? כל מיני מילים. כן, בפריסטייל מאלתר, כל הזמן הוא מדבר, והמשפחה אומרת, מאיר מאיר אתה חופר, אבל אני לא סופר, כי זה הדרך שלי, ואני ממשיך למעלה דגים בדלי, כמו שאמרתי אז בברס של אשר, מביא את זה קש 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 קש. אני מאלתר וגם נושם, גם נושם אחי, ואני יכול להתקדם בצעד הענק, מראה לך המר של המשחק, ואם אני נחנק בכל מקרה חוזר, מראה לך שג'יטון בחיים לא מבטר, עדיין מאזכר את כל מה שצריך לזכור, מראה לך אחי כי על ביטים הולך לחפור, הולך לחפור והולך לזכור הכל, מראה לך בכל מקרה אחי לא מסול מהאלכוהול אחי, והוא נשפך בכל מקרה, מראה לך אחי זה יוצא טיפה יפה, ואם אתה מקנה אתה יכול להעתיק בכל מקרה אחי, לתת קרדיט זה לא מזיק עדיין, בכל מקרה אני להוציא את הארנק, כי המותג מוצג בינתיים זה לא חג, אבל חוגג פה על הביט, אם יש לך יש אז יאללה בוא ונעשן קצת מהוויד, מרד את כל הבני זונות 30 שיש להם עתיד, נגיד שפעם אחת צרפת הביט אותי אתה לא מפריד, זה לרסק להם את הגולגולת, שופך עליהם דלק ושורף אותם בפסולת, אני מחזיק בכיס קטנה ובנדנה על הראש, יש לי מחסנית של חבוסים, לא מתכוון לפרוש 3 שניות מהאקדח, אתה על הרצפה מדמה באוויר, אני עד קרה אני רק מתחיל להתחמם, אז כדאי שתתרחק איתי בסזו על הדרק, אני משתק עם הזרימה עם המילים שלי, חפקצי מאחורה.
אז אם אף אחד לא זרם, אני אתפוס את המייק הדמיוני. כן, מי בינינו נשאר האמיתי אם לא אני? כן, אולי עוד כמה, זה לא משנה, אני לא שואל אף פעם על כמה ולמה ועד כמה אני טוב, רק אלוהים יודע, כי בכל מטרה שאני מסמן אני פוגע. כן, יודעים את ההמשך, יודעים את ההכפלה, זה לא משנה, יודעים מה נכנס על הביט, זורק מילה, כי השתפרתי, עברה רק שנה אחת מאז שאני בסצנה ולא חי בפחד, כי MC אמיתי בשבילי זה אמינם. כן, תופס את הביט הזה ואז אני זורם, כי אני לא יודע מה לא מר, אבל ממשיך. כן, איתי תמיד אומר במעגלים שהוא בו להשפיך, וזה לא אני שאמרתי, זה רק אתה. זה לא משנה, בסך הכל תוריד קצת המפתעה ובינתיים יאללה שרק תכנס, תעזור, יאללה בוא, די על הביט, נפסיק לחבוד. מכפר סבא, משם תשיגי לבא, מי שולט מאוד ובעד כוש שלי רבא, כותב טלפונים, כותב דפי זהב, יורק על המרקי, אני לא נשב וסב, הרשה לי להזכיר לך פה מי בנה את העסק, לא זה לא אני, אבל אני מביא עוד פרק, קח את הפקפקת, שים אותה בקלטת, בלקט תתחיל ללכת, אחרת תבוא מתוך המחברת, הלמת נופלים על הביטים כמו ארקל, לא מעלה, תביא לי דיו, מרים את הדגל, לא מטובל, לא מגובל, לא מטופל, לא משנה, סתום את הפה, לא מסוגל, כל מה שקל נראה לי קשה, חי, קובר אותך, בשתי ידיי שובר אותך, כמה יש כמוך, לא יודע, לא סובר אותך. שכל מילים למה שלי משקל כבד, בשביל 70 בתולות, אני לא צריך להתאבד. אומרים מאני ומאני, אבל אני לא אומני, פותר את המצב בקסם, ממש כמו ארי, ריפרש לטיפה שביקש את טיפיין, תביא פן ואתן, כי אם לא, מי כן את הצ'יקן אל הקיצ'ן, מה לעשות לכם בצימן? שאלתם מה עשיתם? זיינו לכם את הסיסטם. אומרים לסבתות לשאול לאן הגענו, כמו ספיישל סופרנו, בלי הבגדים ממילאנו. הדור הזה ייזכר בתור הדור המאופנה, אתה מסורת מסריחה, צריך פה דור דורנט. אתם כולכם בשוק, אני דופק פה שוקולד, קחו פה סטינור לפני שעוד שיר מפגר נולד.